ראינו איך אפשר להכין מגירות, באותה דרך אפשר להכין קופסאות יחסון באיזה גודל שנרצה. נתחיל קודם למדוד את המקום בו נרצה שהקופסה תהיה. מה העומק, מה הרוחב ומה הגובה. ברוחב חשוב להשאיר מרווח של סנטימטר או שניים כדי שהקופסה תיכנס בקלות. בגובה חשוב לקחת בחשבון את עובי הקרטון. כדי לדעת מה הגובה של הקירות של הקופסה, צריך לקחת בחשבון שהם ישבו על הבסיס. לכן כדאי לשים דוגמה של הקרטון ולמדוד את הגובה משם. וגם פה כדאי לתת מרווח של סנטימטר או שניים. ועכשיו יש לנו את המידות של הבסיס ושל הקיר הקדמי והאחורי של הקופסה. כשמרכיבים את הקופסה, אפשר לשים את הקיר הצדדי ליד הבסיס או על הבסיס. מומלץ שהקירות יהיו על הבסיס, כדי שהקופסה תהיה יציבה יותר. הקיר הקדמי והקיר האחורי של הקופסה הם באותו רוחב של הבסיס, אבל הקירות בצדדים צריכים להיות מעט צרים יותר, כדי שיוכלו להיכנס בין הקיר הקדמי לאחורי. לכן במדידת הרוחב של הקירות הצדדיים, צריך לקחת בחשבון את עובי הקרטונים. אז כך אפשר למדוד מה הרוחב של הקיר הצדדי צריך להיות. יש לנו את הקופסה והיא בגודל הנכון. אבל כדי שיהיה נוח להכניס ולהוציא אותה, לא נכין לה ידית כמו למגירה. במקום זה נכין פתח. הפתח יכול להיות עגול או מרובע. במקרה הזה בחרתי להכין פתח מלבני. הגובה שלו הוא 3 סנטימטר והרוחב 11 סנטימטר. ועכשיו אפשר להוציא ולהכניס את הקופסה בקלות. גם בקופסאות כמו ברהיטים. כדאי ליישר ולשאף את הפינות כדי לתת מראה סופי חלק ומקצועי. כדי שהקופסה תהיה שימושית ולא תתפרק כשנשים בה דברים כבדים ונרים אותה, מאוד חשוב לחזק את כל הפינות כמו שעשינו לשער הרהיט. מומלץ להשתמש בנייר דבק בהרטבה או פשוט בניירות שאתם יכולים לגזור פסים מהם ולמרוח אותם עם דבק פלסטי. אפשר לראות דוגמה של ציפוי הפינות בניירות רגילים בשיעור על גימור. ברהיט אנחנו מצפים את הפינות מבחוץ, והקופסאות מאוד חשוב לעשות את אותו דבר גם לפינות מבפנים. את הגליל אני אשים בצד אחד, את המים בצד השני, ואני אשתמש גם במגבת כדי לנגב טיפות, כדי שהגליל לא ירטב. וכרגיל מאוד חשוב להחליק ולהצמיד טוב כדי שלא יהיו קמטים. כאן אני עושה חתכים באלכסון, מיישרת ומדביקה מבפנים. אני מקפלת את הפס החוצה כדי למצוא את קו האמצע. אני מצמידה את קו האמצע לפינה, מצמידה טוב, אפילו דוחפת קצת עם הציפורן, ואז מצמידה את צד ימין וצד שמאל. כך אני אעשה גם לכל הפינות בפנים, בצדדים וכמובן בחוץ. אז יש לנו קופסה וכדאי גם אותה לצבוע כדי להגן עליה. בחרתי לצבוע את הקופסאות בצבע לבן כצבע בסיס, ואחרי זה לצבוע בצבעים שונים. אני משתמשת בספוג לח אבל לא מטפטף. כשאני צובעת, אני צובעת הרבה פעמים בכל מיני כיוונים, אבל בסוף כדי שיהיה לזה מראה חלק אני מסיימת באותו כיוון, בדרך כלל הרוחב. בשכבה השנייה של הצבע הפסים האלה יהיו מטושטשים אפילו יותר. בחרתי במקרה הזה להשאיר את החלקים הפנימיים של הקופסה בלבן, כדי שפנים הקופסה יהיה בהיר ויהיה נעים יותר לראות מה יש בפנים. במקומות שקשה להגיע אליהם כדאי להשתמש במכחול דק. כשמדובר בצבע צהוב,
כדאי במיוחד לצבוע קודם את הקרטון בצבע לבן. כי הצבעים האקריליים הם קצת שקופים, וזה במיוחד בולט בצבעים הבהירים או בצהוב. אז כדי לקבל את הצהוב היפה הזה, כדאי לצבוע קודם בלבן.